הזוהר מספר שרבי חייא ורבי יוסי, שני קדושי עליון, מלאכים שרפים, הלכו במדבר. פתאום הם רואים שני אנשים, גברים, הולכים לאדם לא רחוק מהם, ואיש עני מתחיל לבוא לכיוונם. עני, בגדים קרועים, נראה גמור במדבר, נראה עוד שנייה מתעלף. הולך, למי הולך אבל? הולך לשני הגברים האחרים, לא לרבי חייא ורבי יוסי. שניהם היו בדרך לרבי שמעון בר יוחאי. מגיע אליהם, ואז הוא אומר להם, בבקשה, אני מתחנן בפניכם, אני יומיים טועה במדבר, אין לי מה לאכול. אני מאוד רעב, אם לא, אני נופל פה. אני אדם חלש, יש לכם משהו לתת לי לאכול? לשניהם היו סנדוויצ'ים לדרך. אחד מהם פתח את התיק, אמר לו בטח, הוציא סנדוויץ', נתן לו. איך שהוא בא לתת לו, החבר אומר לו, וואו, אל תבנה על שלי, כן? אשתי הכינה לי סנדוויץ', שאתה נותן את הסנדוויץ' שלך, אני אוכל את שלי. מה הוא חשב? זה שהחבר כאילו, הוא ייתן את הסנדוויץ' ויבנה עליי. אל תבנה עליי. הוא אומר לו, אני לא בונה עליך, הכל בסדר, אני רוצה לתת לו, הוא מסכן, רעב, עומד ליפול פה. נתן לו את הסנדוויץ'. העני ישב אכל, הוא עוד הוציא את כמה דברים אחרונים שהיו לו, הוא ראה אותו ממש חלש, נתן לו, אמר לו, זה יהיה לך לדרך, לך. אומר הזוהר, הם הולכים. הוא הולך אותו עני, והם הולכים לכיוון שלהם, איפה שהם רוצו ללכת. הולכים, פתאום זה שנתן את האוכל מתחיל להרגיש חלש. חבר שלו אומר לו, אמרתי לך, עכשיו אתה רעב. אני מחילה, אני הסנדוויץ' שלי בתיק. אשתי הכינה לי את החביתה, את העניינים, זה שלי. אומר לו, תהיה בריא. אני רק רוצה לנוח פה קצת ליד העץ. בינתיים, רבי חייא אומר לרבי יוסי, תגיד, למה הקדוש ברוך הוא, תראה איזה הסתכלות, שלח את העני הזה אליהם ולא אלינו? למה השם לא זיכה אותנו שאני אבוא לבקש ממני עזרה? אומר לו רבי יוסי, כנראה, תראו מה זה הסתכלות של הזוהר, כנראה שישנה גזירת אולי מוות, כך אומר רבי יוסי לרבי חייא, על האדם שנתן את הסנדוויץ' והקדוש ברוך הוא רצה להציל אותו, הביא לו מישהו כדי שיעזור לו. איך כתוב בפסוק? ונתן לך רחמים וריחמך. רבי נחמן ברסלב מסביר בליקוטי מוהר"ן, השם נותן לך מישהו שתרחם עליו ונתן לך רחמים, תרחם, ואז וריחמך, השם מרחם עליך. אתה מרחם, הוא מרחם עליך. שימו לב מה קורה פה עכשיו. רואים את הבחור הזה עומד להירדם, אז רבי חייא אומר לרבי יוסי, בוא ניתן לו לאכול, מסכן הוא חלש. אומר לו רבי יוסי, אתה רוצה לקחת לו את הזכות? תראה מה קורה פה. כאילו תן לו להישאר ככה בעינוי, תן לו את זה, כי זה לטובתו. בוא'נה, הוא נותן סנדוויץ' והוא רעב, מסכן. זה הפוך, השם צריך להשפיע עליו, לא? אומר לו רבי יוסי, בוא נמתין. הוא שם את הראש, איכשהו נרדם על העץ, חבר שלו הלך למקום קצת יותר רחוק. הם רואים רוח, שניהם רואים רוח מאש. מלאך. עושה מלאכיו ורוחות, משרתיו, אש לוהט. עומד ורוצה לשרוף אותו. הם עומדים, ורבי יוסי אומר לו, תירגע, הכל בסדר, בוא נמתין, נראה מה קורה. עכשיו הוא ישן בכלל. פתאום יורד מהעץ נחש, ואותו מלאך הבלה הזה, האש הזה, בום, שורף את הנחש, וחותך אותו מה שנקרא לשניים. נופל על הרצפה הנחש, והאיש הזה, ואותו מלאך מאש נעלם, ואותו איש מתעורר. הם רצים אליו. מספרים לו איך הוא ניצל. וקרא עליו את הפסוק רבי יוסי, בטח באדוני ועשה טוב. פסוק בתהילים, שימו לב לפסוק. בטח באדוני ועשה טוב. מה זאת אומרת? מסביר רבי נחמן ברסלב בליקוטי מוהר"ן. מה זה עשה טוב פה? זה תעשה טוב לאחרים. תן צדקות, תן נתינה לאחרים. למה? למה כתוב לפני זה בטח באדוני ואז עשה טוב? אומר רבי נחמן, כי בשביל הצדקה חייב היה אדם להיות בביטחון. כי מי שאין לו ביטחון, הוא לא יעשה צדקה. כי הוא מפחד שלא יהיה לו כסף בכיס. אם אני אתן, לא יישאר לי. אומר רבי נחמן ברסלב, עיקר הצדקה על ידי ביטחון. כי אם אין לו ביטחון, לא יכול לעשות צדקה כראוי. כי אם מפחד שיחסר לו מה שנותן לי צדקה. ועיקר הצדקה על ידי ביטחון, שימו לב למילים, שכשבוטח בהשם לא יפסיד ולא יחסר לו על ידי הצדקה כלל. כי השם יתברך יברכו בגלל הדבר הזה. יש כלל. אתה נותן לאחרים, השם נותן לך. אתה יודע, לפעמים בראש אני חושב, זה רוצה עזרה, הוא רוצה אוכל. היום שלחו לי הודעות אנשים מסכנים, אין לי טיטולים, אין לי מה לאכול, הרב בבקשה, המקרר שלי ריק, אני בחובות. מגיעים לפלאפון שלי כבר. אני לא מדבר עכשיו על המזכירות, אינסטגרמים וכל מיני רשתות חברתיות, שזה כבר הגיע עליהם מסכנים, הם מגיעים גם אליי. הרב מצא להיפגש איתך, הרב זה הבן שלי, הרב אשתי, בעלי עוזב את הבית, אשתי. אני הולך ברחוב, עוצרים אותי, עוצרים את הרכב, עוצרים אנשים באים. אתה יודע לפעמים מה לא לי בראש? מגלה את האמת.
מה איתי? מה איתי? השם, אני רק עוזר. ואז אני עוצר ואומר, אוי ואבוי לי על המחשבה הזאת. כי אם אתה זכית להיות אדם שזקוקים לו אנשים אחרים, אתה חייב כל החיים שלך להודות לקדוש ברוך הוא. אם אתה זכית שאנשים צריכים את העזרה שלך ואתה יכול לעזור להם, אתה נהיית שליח של הקדוש ברוך הוא בזה העולם. אחים יקרים ואהובים, כולכם פה אנשים טובים, מתוקים, שיש לכם לב זהב, רק תגלו אותו. תבחרו להיות כמו דוד המלך, כמו אברהם אבינו, מהצדיקים, כמו משה. משה לא יכל להירדם שהוא ראה את העגל שלו צמא. דוד לא יכל לישון שהוא ראה את העגלים לא יכולים לאכול. אברהם לא היה עולה לישון אם לא אנשים כולם אכלו. אין כזה דבר. קראו לאברהם אבינו בעולם נשיא אלוהים, אתה בתוכנו, אתה אלוקים קטן בעולם. כי ברגע שאתה הופך להיות הנותן, אתה הופך להיות כמו אלוקים, מחלקל חיים בחסד.